אז מה כל מגניבים, וזה פקשן של ארי ספיישל, וכאן איתי אילי ספיישל. שלום חברים. תנו לו בלייקים, תנו לו בתגובות. ובסאבים. כן, בעיקר בסאבים. והיום שנינו נשחק בפוקט מורטיז, ייי! הלאה, פוקט מורטיז. אם אתם לא מכירים את הסדרה ריק ומורטי, אז לא נורא. אם אתם לא מכירים פוקט מורטיז, אז איך אתם קוראים לעצמכם יוטיוברים? ואני מדבר בשם של כל היוטיוברים שקוראים לי עכשיו. ובואו נתחיל, אני אראה לכם מה כל דבר עושה. זה כאן. מקודם אני הלכתי לכאן. כאן החברים. אני רציתי לשחק, סליחה, משהו קרה והוא היה מסריח ומצחיק פה ואני לא רוצה לדבר עליו. לא ומישהו מבין. חברים, אולי בינתיים בודק בטלפון בזמן שאני מראה לכם את הסרטון. לי יש כבר את הפוקימון הזה, קוראים לנו משחק זה פוקט מורטיז, טור של ריק של מורטי ופוקימון. אורי, תסביר לצופים מה אתה עושה עכשיו במשחק. משחק. לא טוב. איך הכנסנו את זה ברכב? סליחה חברים, תנו לי מכות, בסדר. איזה מזל שאתם לא מעריכים את זה. איזה מעליף שזה. שלא יהיה רק לא יהיה מריח את זה. אוקיי, ארי, תסביר לצופים מה אתה הולך לעשות פה. אני הולך ללכוד את המורטי הזה. רק שאני לא יהרוג אותו. מסתם כפעם. די. אוי, זה עומד לצאת שוב, ואני לא רוצה את זה. מה? טוב חברים, אנחנו עשינו סרטון שאמרתי לכם מה כל דבר עושה כאן, ומקווה שנהנתם חברים. ביי.